Perek Yud Chet. וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם, אני אדוני אלוהיכם, כמעשה ארץ מצרים אשר ישבתם בה לא תעשו, וכמעשה ארץ כנען אשר אני מביא אתכם שמה לא תעשו, ובחוקותיהם לא תלכו. את משפטי תעשו, ואת חוקותי תשמרו ללכת בהם, אני אדוני אלוהיכם. ושמרתם את חוקותי ואת משפטי, אשר יעשה אותם האדם וחי בהם, אני אדוני. איש איש אל כל שאר בשרו לא תקרבו לגלות ערווה, אני אדוני. ערוות אביך וערוות אמך לא תגלה, אמך היא לא תגלה ערוותה. ערוות אשת אביך לא תגלה, ערוות אביך היא. ערוות אחותך, בת אביך או בת אמך, מולדת בית או מולדת חוץ, לא תגלה ערוותן. ערוות בת בנך ובת ביתך לא תגלה ערוותן, כי ערוותך אינה. ערוות בת אשת אביך, מולדת אביך, אחותך היא, לא תגלה ערוותה. ערוות אחות אביך לא תגלה, שאר אביך היא. ערוות אחות אמך לא תגלה, כי שאר אמך היא. ערוות אחי אביך לא תגלה, אל אשתו לא תקרב, דודתך היא. ערוות כלתך לא תגלה, אשת בנך היא, לא תגלה ערוותה. ערוות אשת אחיך לא תגלה, ערוות אחיך היא. ערוות אישה וביתה לא תגלה, את בת בנה ואל בת ביתה לא תיקח לגלות ערוותה, שערה הנה זימה היא. ואישה אל אחותה לא תיקח לצרור לגלות ערוותה, עליה בחייה. ואל אישה בנידת תומעתה לא תקרב לגלות ערוותה, ואל אשת עמיתך לא תיתן שכבתך לזרע לתומעה, ומזרעך לא תיתן להעביר למולך, ולא תחלל את שם אלוהיך, אני אדוני. ואת זכר לא תשכב משכבי אישה, תועבה היא. ובכל בהמה לא תיתן שכבתך לתומעה, ואישה לא תעמוד לפני בהמה לרבעה, תבל הוא. אל תטמאו בכל אלה, כי בכל אלה נטמאו הגויים, אשר אני משלח מפניכם. ותטמא הארץ, ואפקוד עוונה עליה, ותקי הארץ את יושביה, ושמרתם אתם את חוקותי ואת משפטי, ולא תעשו מכל התועבות האלה, האזרח והגר הגר בתוככם. כי את כל התועבות האלה עשו אנשי הארץ אשר לפניכם, ותטמא הארץ, ולא תקי הארץ אתכם, ותמאכם אותה, כאשר קאה את הגוי אשר לפניכם. כי כל אשר יעשה מכל התועבות האלה, ונכרתו הנפשות העושות מקרב עמם. ושמרתם את משמרתי לבלתי עשות מחוקות התועבות אשר נעשו לפניכם, ולא תטמאו בהם, אני אדוני אלוהיכם.